קבלו את עיקרי הממצאים בדוח מבקר המדינה על מעצרים פליליים בישראל. קצת רקע, בישראל פועלים ארבעה גופים שאחראים על הליכי המעצר וזכויות העצורים. משטרת ישראל, גורמי התביעה, שירות בתי הסוהר והנהלת בתי המשפט. לפי פרסומי המשטרה, בשנים האחרונות בוצעו כ-174 אלף מעצרים. העלות השנתית להחזקת עצור במתקן כליאה היא כ-120 אלף שקלים, פי שניים מעלות החזקת עצור בפיקוח אלקטרוני. בנוסף, על פי החלטת בגץ, החל ממאי 2020, שירות בתי הסוהר נדרש להקצות לכל כלוא שטח מחייה מינימלי של 4.5 מטרים רבועים. מה התגלה בבדיקה? המשטרה מרבה לשלוח עצורים לדיון מעצר בבית המשפט במקום לשחררם בתנאים מגבילים כבר בתחנת המשטרה. ב-66% מהמקרים שנבדקו, המשטרה העבירה לסנגוריה הציבורית בקשות למינוי סנגור ציבורי רק לאחר שהעצור כבר נחקר. במערכת בתי המשפט הצטברו לאורך השנים כ-150 מיליון שקלים שהופקדו כערובה לשחרור ממעצר וטרם מושבו לזכאים. הסעת העצורים לבתי המשפט אורכת שעות רבות ולעיתים אף יממה, בכל זאת לצורך דיון של 7 דקות בלבד בממוצע. תנאי המחיה בבתי המעצר הם ירודים, ובמאי 2020 רק 50% מהכלואים יוחזקו בהתאם לתקן שקבע בגץ של 4.5 מטרים לעצור. הבדיקה גם העלתה שב-20 השנים האחרונות גדל שיעור המעצרים בהם התביעה ביקשה מעצר עד תום ההליכים המשפטיים מ-11% ל-35%, ולמרות שהאזיק אלקטרוני נחשב ליעיל מאוד, והוא מצמצם את הפגיעה בחירות העצורים. כ-25% מאמצעי הפיקוח האלקטרוני על העצורים אינם מנוצלים. המשטרה ושירות בתי הסוהר מקדמים פיילוט לשילוב חדרי החקירות בבתי המעצר, דבר אשר יועיל לעצורים ויביא לחיסכון משמעותי בכספי ציבור. אז מה ממליץ המבקר? על המשטרה להקפיד על תיעוד מלא של נתוני המעצרים, ועל הנהלת בתי המשפט להרחיב את הפעילות שלה להחזרת כספי הפקדונות, לרבות במתן שירות מקוון והעלאת המודעות בציבור. שירות בתי הסוהר צריך לבחון דרכים להפחתת שעות הנסיעה הארוכות של העצורים, ועל גורמי התביעה לבחון את המדיניות בנושא המעצרים עד תום ההליכים, וכן לפעול לניצול מלא של חלופת המעצר בפיקוח אלקטרוני. ועל כל הגורמים לבחון קידום של חלופות לליווי עצורים, כגון בניית בתי משפט ליד בתי מעצר והקמת חדרי חקירות למשטרה בבתי המעצר.